זכיתי ללמוד אצל הרב יהושע צוקרמן, שנפטר אתמול, וכל מי שזכה ללמוד אצלו, וגם אני, זוכרים שהדברי התורה שהוא היה אומר, היו ממש הרגשת, והאר איננו בתורתך. הוא היה מצליח להראות לנו, במיוחד בתורה, איך כל דבר תורה שאתה לומד, כל פסוק, כל מהר"ל, מסילת ישרים, זה ממש מלא אלוקות, דבר השם, ממש דבר השם. היית רואה את, את האור שבתוך כל דבר מדברי תורה, זה היה מפליא. אבל לא רק בזה, כל יהודי שהיה מסתכל, הוא היה רואה באותו אור. והיה לו בגלל זה עשייה ברוכה, הוא הצליח לעלות יהודים מצרפת לארץ ישראל הרבה, כשהוא הראה להם את האור העצום של ארץ ישראל. הוא הראה לנו את האור העצום של הגאולה בדורנו. הוא הראה לנו את ה... את, ממש, אפילו היית לידו, היית מסתכל על עץ, על עלה, על פרח, היית רואה את האלוקות. יש לו, ברוך השם, אלפי תלמידים בכל הארץ, והתלמידים שלו ממשיכים את האור שלו, כמעיין המתגבר וכן האור שלו פוסק. יהיה רצון שיזכו להמשיך את התורה המאירה שלו לדורות, אמן ואמן.